עוברים עכשיו ליערה זרד במשכן הכנסת. שלום יערה. היי שי, תודה רבה לך. אז כמו שאמרת, אנחנו כאן במשכן. היה פה סוער היום, נסכם קצת הדברים, פתיח ומתחילים. כן, חברים, שלום גיל ביילין. אהלן. מה נשמע? באמת היה פה סוער היום, הרבה מאוד הדברות, עניינים. קודם כל, היה ויכוח מדהים במליאה בין חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' לבין השרה מירי רגב. אנחנו נראה קטעים נרחבים מאותו דיון בהמשך התוכנית. השרה אורלי לוי אבקסיס מיד תצטרף אלינו ונשוחח איתה גם על כל העניינים, ונראה לי שיש הרבה, וגם בהמשך חבר הכנסת שלמה קרעי הצביע היום בניגוד לעמדת הקואליציה בהצעה של סמוטריץ', אז נשאל אותו גם על זה. היה פה מעניין. מה, סמוטריץ' מתחיל את דרכו עם פזילה החוצה? לא, תשמע, סמוטריץ' רץ עם הדגל הזה של מערכת המשפט ועושה את זה. צריך להגיד, הוא פרלמנטר טוב מאוד, יש לו ידע רחב בשלל נושאים. אגב, הוא גם היה שר טוב, שר תחבורה טוב לפני מירי רגב. עכשיו, אתה שואל אם לגבי ימינה, אם הוא יישאר עם ימינה? הרבה מאוד רעש בזמן האחרון, אחרי תקופה של שקט. יכול להיות שהוא מתכנן משהו. צריך להגיד, היום היה הצבעה במליאה, הצעת חוק של יוראי להב הרצנו מיש עתיד, לגבי הרישום בתפסים הממשלתיים, הורי אחד והורי שתיים. בנט, בעניין הזה, נתן, אמר, ימינה נותנים חופש הצבעה. בסופו של דבר, בנט בטיפול רפואי, מאחלים לו בריאות, איתנה. מתן כהנה לא נמצא היום בכלל בכנסת, יש לו שם איזה עניין אישי, אני במקרה בדקתי את הדברים. סמוטריץ' וסופר, אנחנו יודעים איך הם בעניינים הללו. אבל מה אתה אומר על כל הדיון הזה, הורי אחד, הורי שתיים? תכף גם נראה את הציוץ של גל אוחובסקי, שהוא יוצא ככה נגד הרשימה המשותפת. הוא הופתע שהרשימה המשותפת לא נכחה בהצבעה הזו. מעניין מה הוא חשב על הרשימה המשותפת מראש, בטח בנושא הזה. יכול להיות שהוא לא חשב מראש, הוא פשוט הופתע מהתוצאה, אבל ברגע שבאמת הנושא all over והכל כל כך פתוח, וכל אחד חי וצריך לחיות כמו שהוא רוצה, אז תכף נרד להורי אחד. מה זה משנה? אז מה זה משנה אם כתוב הורי אחד או הורי שתיים? ומה זה משנה חוץ מההתקוטטות כאן? קודם כל, אני לא רואה פה עניין של זכויות להטאבים. לא, מה הקשר? מה הקשר בין הדברים? אם זה מקשה על זוגות, אז יפה. בשביל מה? עכשיו, השאלה היא כזאת, תראה, אנחנו חיים בעולם שיש אמא ואבא. יש משפחות שהיום זה לא קיים, יש משפחות מה זה עולם? בתנך זה גם לא תמיד היה ככה, כולנו מכירים. אז אני לא מדברת על התנך, אני מדברת על דרך הטבע, יש אמא ואבא. עכשיו תראה, זה דרך הטבע, בכל מקום, בהיסטוריה, בתנך ובהווה ובעתיד, יש משפחות מסוגים שונים. בוודאי שהיום יש משפחות, כמו שאתה אומר, יש אבא ואבא, אמא ואמא, יש גם משפחות שלא עלינו, אין אחד מההורים, כי הוא נפטר או משהו כזה. אז מה, אז אולי בכלל לא נוסיף את האופציה של הורי שניים כדי שהיתומים לא ייפגעו? תראה, זה לא קשור, זה לא קשור. לא, זה קשור. זה באמת התקטננות. יפה, זה התקטננות. אנחנו לא נצא מהדיון הזה, אני אגיד לך למה. כי בסופו של דבר המשפחות שאין אמא ואבא, ובאמת, מבחינת זכויות אזרחיות ללהט"ב, צריך, תראה, הם אזרחי המדינה הזאת, הם צריכים לקבל פה כמו כולם. אבל העניין הזה של שינוי התופס, זה כל כך שהוא סתמי, שהוא כלום, שהוא לא סתמי, זה שיח. הוא הדפסה. זה שיח, ואני אגיד לך, אבל השיח השתנה, ואנחנו חיים בעולם ליברלי היום. הנה, אני אתן לך עוד דוגמה. כל הזמן מדברים על מגדר. מגדר. מה זה מגדר? הרי האמירה בעברית הנכונה, הביטוי הנכון, זה מין, מין, זכר או נקבה. מגדר זה איך אדם מגדיר את עצמו. כמה אנשים מגדירים את עצמם בניגוד למה שהם נולדו? תחשוב על הרעיון של מגדר. אבל נכנסה, השתרשה המילה מגדר. למה? כי יש פה מיעוט שרוצה להשפיע על הכלל, ואותו דבר לגבי הורי אחד. זה לא להשפיע, זה לא להשפיע. אבל ברגע שיש באמת בכיתה, בגן, במקומות, במסגרות, ילדים שיש להם, כמו שאמרת, אבא ואבא, אמא ואמא, למה להביך אותם שזה כלום, שזה בתופס? זה לא להביך אותם. זה לדבר על, אתה יודע, לדבר גם עם הילדים, שנמצא, אתה יודע, היום כמעט בכל גן ובכל בית ספר יש, לבוא ולילדים ולהסביר להם שיש ככה ויש ככה. אבל זה לא עניין של התופס. העניין של התופס זה שינוי שפה, זה שינוי טרמינולוגיה, וזה מה שמפריע לי בסיפור הזה. אבל להפך, אם כבר הכל פתוח, הרי אנחנו לא מוחקים אנשים לפי
אתה יודע, לפי משיכה מינית, לא, לא, לא פוסלים אף אחד. כן. אבל לא, כן, ואנחנו גורמים לילדים שלהם, לדור השני, גם להרגיש מאוד מאוד לא נוח. טוב, בוא נראה את הדברים של אוחובסקי. הוא מתייחס למה שקורה, שוב, כמו שאמרנו, עם הרשימה המשותפת, אנחנו רואים את זה כרגע. באמת תודה לאיימן עודה ואחמד טיבי וכל החברים מהמשותפת שהיה דחוף להם להיכנס למליאה ולהרים יד נגד פסים ממורה 1 ו-2, אוהבים אתכם. אז נגד 48, בעד 25 מצביעים, חברי כנסת. אני רוצה להגיד לך משהו, כן. על המשותפת. כן. ובזמן האחרון זה יותר חמור נעשה. כן. הם כל הזמן נגד הכל. הם נעשו כל כך נגד שזה כבר אנטי, זה עושה אנטי להם, וכשאנחנו רואים בסקרים, אנחנו רואים שהם יורדים ויורדים, כי הם מעצבנים גם את הקהל שלהם, וכשאנחנו רואים לאן הולך הקהל שלהם בסקרים, הקהל שלהם הולך לביבי, והמנדטים, כל פעם 3-4 מנדטים שיורדים מהמשותפת, זה מנדטים שביבי עולה איך, בהם. איך אתה מסביר את זה? איך אני מסביר את זה? קודם כל, הם נמסו על הקהל שלהם. הם פשוט נמסו, כי הם כל הזמן מחפשים איך להצבן ולא איך לעשות ולא איך לתרום. גם בהסכמי השלום ראינו תראה, את זה. אבל תראה, המשותפת זה סוג של התקווה של ה... יש פה מחנה שמאמין שבעזרת המשותפת יקימו ממשלה. לא, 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 לא. מה, לא? לא. אם כבר אז שצריך בעזרת המשותפת להקים ממשלה, או ממשלה... כן, על זה אני מדברת. שתישן, לא. על זה אני מדברת. אז זה לא שאיפה. צריך. או שתישען. תשמע, זה לא פייר מה שאתה אומר פה. למה זה לא פייר? כי מה זה צריך? אתם מנצלים אותם להקים ממשלה? אנחנו מנצלים אותם? תראה, לפחות הימין אומר, הם יכולים לבוא ולהגיד, אנחנו רוצים להיות בממשלה הזאת. הימין אומר, אנחנו לא רוצים לשבת עם אנשים שהם תומכים בטרור, או איכשהו מעודדים טרור וכו' וכו', אפשר לדון על אנשי המשותפת. אבל השמאל אומר, אנחנו, כמו שיאיר לפיד אומר, אנחנו נשתמש בהם להצבעה אחת. אמר את זה גם בוגי יעלון השבוע בראיון. נשתמש בהם להצבעה אחת. תראי, אגב, בתוך המשותפת יש כמה סיעות, יש 3 סיעות שאחת מהן באמת קיצונית מאוד. הם עברו את מבחן בגץ, כמו שמימין עברו כל מיני מפלגות לפני הבחירות, הם לא נכנסו לכנסת, אבל זה כבר לא בגלל בגץ. יש בתוך המשותפת חברי כנסת באמת מאוד בעייתיים שעושים נזק, קודם כל, לציבור שבחר בהם. תגיד, אנשי השמאל, למשל ראיתי אלדד יניב שהופתע מהסיפור הזה בטוויטר, מה, הם לא יודעים שאנשי המשותפת לא מייחסים חשיבות לזכויות הקהילה הגאה? מה, זה לא ידוע? זה מפתיע את האנשים בשמאל? אני לא יודע כבר מה מפתיע ומה לא, אבל באמת יש היום, אני חושב שזה בניגוד למה שהיה פעם, אני אף פעם לא מתגעגע לעבר, אבל אני חושב שהיום יש כמה מפלגות בתוך הכנסת שהן רק מפלגות אנטי. כל דבר, כל חקיקה, גם שתעזור לקהל שלהם, לציבור שלהם, הם אנטי. והם לא מבינים שבסוף הם יאבדו את הבייס שלהם, והם יעמדו, ואנחנו רואים גם מפלגות גדולות שאיבדו את הבייס. בוא נראה גם את הציוץ של מפלגת מרץ, שאגב, צויץ ונמחק. הוא עוסק, ככה הם ניסו לעקוץ את בנט, שוב בנט נהדר מהצבעה על זכויות להט"ב, סמוטריץ' אגב הגיע והצביע נגד, ככה כתבים מרץ, לא יעזרו התחפושות, היה ימין קיצוני ונשאר ימין קיצוני, למה זה נמחק? כי גם ניצן הורוביץ לא היה, כן. במיליאר, הוא קוזז, הוא קוזז, הוא קוזז. בסדר, הוא קוזז, אתה יודע, מה שחשוב, ושוב אני אומרת, אני לא חושבת שההצבעה הזאת עוסקת בזכויות להט"ב, זו דעתי, אבל הם לוקחים את זה לשיח הזה. אני חושב שזה דבר טכני, וזה סתם ברוח הימים האלה, גם זה נעשה להם ויכוח גדול מאוד. לאתגר את כולם, לאתגר אותנו כבני אדם, זה באמת דבר קטן, ובאמת אפשר לחסוך כל כך הרבה מבוכה מילדים קטנים, אז למה לא? כן, טוב, תראה, גם הצבעה של הוועדה לניגודי עניינים של שופטים נפלה במליאה, הצעה של סמוטריץ'. בגדול היא נפלה. בגדול היא נפלה, מה דעתך על העניין הזה? או שאתה אומר, אתם הימין תשחקו בסיפור? לא, אני, אגב, אני מפריד פה, כי יש פה את הסיפור הזה הגדול של ימינה. מה שהתחלתי להגיד לך קודם, נורא מעניין לאן ימינה הולכים, נורא מעניין איך הם יגיעו לקו ההתחלה או לקו הסיום. אגב, אני רואה את זה שככל שהם מתחזקים, ככל שהם יותר בכותרות ויותר בסקרים, ביבי לא ילך לבחירות. כשבנט חזק, ביבי לא ילך לבחירות. ודווקא סמוטריץ', אם הוא עכשיו ירגיש שהוא צריך לברוח הצידה... אני לא חושבת שראש הממשלה נתניהו חושש מהתחזקות בנט, כפי שמתארים את זה בתקשורת הישראלית. אני לא יודע אם הוא חושש או לא חושש, אני לא חושב שהוא ילך לבחירות כל זמן שבנט ושקד כל כך מובילים בסקרים, כי הוא הראשון שיודע שלבחירות נכנסים ולא יודעים איך יוצאים. היה היום עוד איזה עניין היסטורי, נתניהו והשגריר פרידמן, ראש הממשלה נתניהו והשגריר פרידמן, חתמו באוניברסיטת אריאל על הסרת המניעה לשיתוף פעולה מדעי בין ישראל לארצות הברית. זה מתייחס גם ליהודה ושומרון וגם לרמת הגולן. המשמעות היא שיהיו שיתופי פעולה בין ארצות הברית לבין יהודה ושומרון ברמת הגולן.
ממש הכרה, מה שנקרא, דה פקטו, כלומר, כן. בשטח, ביהודה ושומרון של ארצות הברית, אחרי הרבה אמירות בנושא, הייתה אמירה לפני שנה, הנה מקיימים בשטח, שאנחנו מדברים על החלת ריבונות, וניקחו אותנו, ככה אמרו, מה עם החלת הריבונות, מה עם החלת הריבונות? הימין עובד בשטח, נתניהו עובד בשטח. כן, אין החלת ריבונות שאני לא עצוב מזה, אני לא עצוב מזה, כי אני לא צריך זה, פה זה מגיע, עוד שני מיליון מגיע. פלסטינים שאני אדאג להם ונקי אחריהם וחנך אותם. אם זה מגיע, אני מאוד זה מאוד מגיע חושש מזה. זה מגיע בצעדים כאלה ואחרים. זה, אני אומר לך, זה נורא, זה יהיה לנו נורא. את תהיי שמאלנית שזה יהיה, כי את תראי מה המשמעות של זה. אתה יודע ש... אבל נגיד הצעד הזה עם אריאל מפריע לך, עם מוסת אריאל? לא, מה פתאום? אני מאוד שמח. מכל פתיחה שלנו לעולם ולעולם הערבי ולעולם המערבי, הכל טוב. כולל השלום שאני מברך עליו, אפילו שאנחנו הרגע לא בטוח שאני חייב להתחבק עם מנהיג סודן, אבל בסדר, אם ביבי רוצה נעשה את זה, כי הוא ראש ממשלה. אבל הסיפוח עצמו הוא דבר נוראי. הוא יהרוג אותנו כמדינה, כי אנחנו לא נהיה רוב במדינה שלנו. כן, טוב, תשמע, הנהלת בתי המשפט לקחה שירות ייעוץ חיצוני, זה חשיפה של גלץ, לא היה עניינים של מכרז, לא היה כל ההסדרים, שלום ליושב ראש הקואליציה. דעתך בעניין? מה נעשה איתם? מה נעשה איתם? תגידי לי. תגיד לי אתה. אני? כן, מנדלבליט זרקו להערות... אני אזרח מהשורה, אתם בשלטון. מה... צודק, מנדלבליט, אתם זה הימין אני מקווה, מנדלבליט, לא, אני לא, כי אני פיזית, לא, אני פה עם מיקרופון, מנדלבליט זרקו לו כמה הערות, אז את גם בתקשורת, זאת אומרת, מכל הכיוונים את מקובנת. אנחנו משתלטים על הכל. מנדלבליט זרקו לו כמה הערות ברחוב, תושבים, ונלקחו לחקירה. אגב, אילה חסון פרסמה ממש לפני השידור הזה, לפני משהו כמו שעה, שהתיק של הפרסום שלה, מה שהיא פרסמה בסוף השבוע, התקשרו לאותה אזרחית והודיעו שהתיק נגנז מהפרקליטות, כלומר אין צורך בהמשך חקירה, אין צורך שהתיק יישאר פתוח, נקווה שגם לאחרים זה יתאים, אבל אתה יודע, התפרסם בתקשורת, הפרקליטות מגיבה, ככה זה המשחק הזה עם מערכת אכיפת החוק והתקשורת הישראלית. אחרת, אתה יודע, האזרחים נשארים מופקרים מול המערכת, אני כבר לא מדברת על ראש ממשלה, האזרחים פשוט מופקרים מול המערכת. תראה, בסוף גם בית המשפט, גם בית המשפט העליון, הם עושים נזקים פעם אחרי פעם. זאת אומרת, זה לא שהם באמת תלית שכולה תחלת ואנחנו צריכים להמשיך ולסגוד להם. אני לא אומר לקרוא להם מפלגת סלח הדין, כמו שאומר ברדוגו, כי זה באמת נורא, זה באמת הסתה. אני חושבת ש... זה בעיניי הסתה. למה? זה בכל זאת בית משפט, אתה לא יכול ככה תשמע, בתקשורת. תשמע, הם מתנהגים כמו פוליטיקאים, אוקיי, האנשים אז האלה במערכת מתנהגים כמו פוליטיקאים, ממש. אז צריך להתנהג בכלים ראויים ורלוונטיים מולם, אבל כל יום, כל היום לקלל אותם ולהאשים אותם כללה. בדברים. אני לא רואה בזה כללה. יש פה... בכלל בסגרת חופש הביטוי גם זה דברים שאפשר לומר. אפשר לומר. ואפשר לומר הכל, עדיין בית משפט עליון זה מעל. אם קורים שם דברים לא טובים, ואני רואה שבתקופה האחרונה, בשנים האחרונות, קורים שם דברים לא טובים, אז צריך לראות מה עושים עם הדבר הזה. טוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ומיד אנחנו חוזרים עם השרה אורלי לוי אבקסיס. נדבר איתה, נשוחח איתה, פרסומות. חזרנו, חברים, מצטרפת אלינו השרה לקידום קהילתי, יושב ראש גשר, אורלי לוי אבקסיס, שלום. שלום, יערה. מה שלומך? האמת היא שבסדר. איך עברו החודשים האחרונים? תראי, עם הרבה עבודה, זה להקים משרד חדש, זה להציל מאות משרות, זה להעביר את העובדים בתנאים שלהם, כמובן שאנחנו מבחינתי תנאי עובדים זה א' ב', וזה ליצור... פרויקטים, לגייס כספים, גם כספים חיצוניים, להביא פרויקטים שהם באמת נוגעים לחיים של כולנו ביום יום ובפרט לאלה שנמצאים בקצה החברתי. תראה מה, רציתי לעשות את זה הפוך. רציתי לשאול אותך על הסערות האחרונות ואז על העשייה, אבל בואי נתחיל בעשייה. כן. כי שמעתי איזושהי הערה של אחת העיתונאיות שאמרה, לקחתם 700 מיליון ומה עשיתם עם הכסף ויצאתם נגד הציבור. אז בואי תסבירי לי. קודם כל זה הזוי, תראי, כשאנחנו מדברים על משרד חברתי שבא מביא אקסטרות למה שגם היום יש חוסרים אמיתיים בתקציבים החברתיים, יש קושי אמיתי למשרדים גם לעמוד בכל אותן שירותים ומה שהם צריכים לעבוד בפועל, וכשאנחנו מדברים על המשרד הזה, אז באמת הבאנו כספים חדשים, הבאנו, הצלנו עובדים שעובדים באמת עם האוכלוסיות החלשות ביותר, אנחנו כל הזמן יוצקים עוד ועוד תוכניות, ואנחנו גם מביאים
שותפים מהמגזר השלישי, וכמי שנמצאת כל כך הרבה שנים בעשייה, מהצד השני כפרלמנטרית, אז אני יכולה לומר שלפחות בנושא הזה, אז יש לי קצת ניסיון וידע ומה צריך לעשות ואיך, ולכן באמת, גם בשנה שאין בתקציב, הצלחנו לא רק לגייס תקציבים מתוך הממשלה, אלא להביא תקציבים מבחוץ, וחלק מהפרויקטים כבר יצאו לדרך. אני רוצה וחלקם... בפרקטיקה, פרויקטים, דוגמאות, כן, שנבין על מה מדובר. בהחלט, קודם כל אני שמחה שאת מעלה את זה, אז קודם כל נדבר על נורות אדומות. אנחנו מדברים על כל הנושא של, של אלימות במשפחה. הרי הרבה מאוד פעמים יש מין קשר שתיקה, דווקא בגלל שזה מקום רגיש ויש בו, וגם הפחד של להוציא את זה החוצה. אנחנו מכשירים נשים שנמצאות במקומות הכי אינטימיות, אינטימיים ביחד עם נשים אחרות, כל הבלניות, הקוסמטיקאיות, הספריות. אנחנו מכשירים אותם לזהות איתותים על משברים, על אלימות במשפחה, ובאמת הופכים להיות סוכני שינוי. נשים שעובדות בטיפולים כאילו קוסמטיים וכאלה, אתם מכשירים אותם לזהות. וואו. לא רק לזהות, הן גם הופכות להיות אחר כך מין עוד סוכן בשטח שאומר, תראי, גם לא לכל אחת מתאים הנושא הזה של ללכת למשטרה, ולפעמים נדמה שכל הפתרונות נמצאים שם, אבל לא נכון, יש הרבה מאוד עזרה ושירותים שאפשר להיעזר בהם בנקודות זמן האלו. יתרה מכך, אנחנו במשרד גם הרחבנו את ה-105, אני יכולה לספר לך על פרויקטים חדשים שיוצאים ב-105, הרחבה של כוח האדם, אבל יתרה מכך של כל הטכנולוגיה, כדי שנוכל להתעסק עם כמה שיותר אירועים במקביל. כשאנחנו מדברים על 105, מי שלא יודע, זה המטה הלאומי להגנה על ילדים ברשת. כן. כל הנושא של הפדופיליה, של הפגיעה בילדים, אנחנו חושבים שם גם את השני. קם לפני שנה וחצי להערכתי, משהו נכון, כזה. אז למה צריך את השרה אורלי לוי אבקסיס, ולא השר ארדן שטיפל בזה לפני, או מי שממשיכו, לא משנה. אז תראי, עובדתית היא שעד שלא באתי, אז 50% מהתקציב של הרשות נמחקו. צריך להבין שהמשטרה לעד תעדיף כוח אדם, תעדיף מצלמות, תעדיף רדארים, וכשאנחנו מסתכלים שהיו צריכים לעשות את הקיצוץ הרוחבי, אז למעלה מ-50% מכל אותם פרויקטים חברתיים שהיו ברשות לביטחון קהילתי, כל מי שמכיר עיר ללא אלימות לשעבר, והמלחמה בסמים, אלכוהול ואלימות, אז שם אנחנו מצאנו שוקת שבורה, למזלנו הרב, אנחנו הצלחנו לעמוד על הרגליים, להשיג את התקציבים, להתווכח עם אגף התקציבים שאמר, הקיצוצים כבר נעשו, הכסף נספר, לכו תרוב עם המשרד לביטחון פנים. כלומר, אם אני יורדת לפוליטיקה הקטנה, את אומרת לי, יש שרים, יש להם מגוון אחריות, תחומי אחריות, והם לא מגיעים לנושאים מסוימים, ואז את מגיעה ואת נותנת מענה, אם אני מבינה נכון, המשרד שלך לדברים הללו. לגמרי, תראי, אני גם מאמינה בנושא של קהילה. קהילה היא בסוף המקום שאנחנו חיים שם את החיים שלנו. וכשאנחנו מעצימים את הקהילה, וזה פרויקטים נוספים שאנחנו עושים, את יכולה להסתכל לדוגמה, קהילה בשמורה, אנחנו לוקחים אוכלוסיות מוחלשות שמבחינתם ללכת לטייל בטבע, להכיר את ארץ ישראל מהרגליים, זה עניין כלכלי נטו. וכשאנחנו מדברים על זה, שאנחנו מוצאים שאטלים, אנחנו מוצאים מדריכים, אנחנו דואגים שכל הכניסות וכל היום הזה יהיה חינם לכל אותה משפחות. כשאנחנו מדברים על קהילה מאמצת תטר, אנחנו מדברים על כך שגם בסוף, חוץ מזה שזה הופך להיות יפה לעין ויש פה סיפור היסטורי, הקשר של הקהילה למקום הולך ומתחדד. כשאנחנו מדברים על סוכני שינוי, אנחנו מדברים על מגני רשת, אנחנו מכשירים אנשים שמגיעים ומתאימים מבחינת הפרופיל שלהם להיות עוד סוכנים של ילדים ברשת. זאת אומרת, לזהות מקרים מסוימים, התאבדויות, חלילה וחס, כשרואים תופעות מסוימות, יש לנו מה לעשות איתם. אני יכולה להרחיב גם ולדבר. אפשר לומר שאת שלמה עם האחלה. משפצים קהילה, הרבה מאוד דברים. עכשיו, בתקופת הקורונה. בתקופת אפשר הקורונה. אפשר לומר שאת שלמה עם ההחלטה להצטרף לממשלת נתניהו? תראי, אנחנו צריכים להסתכל בעצם מה היו אלטרנטיבות. האלטרנטיבה הייתה ממשלת מיעוט בתמיכת המשותפת על כל גווני, הכולל בלד ויזבק, שהם תומכי טרור, אנחנו לא צריכים לבוא ולהסביר, זה מופיע אליהם בפוסט, אצלם בפוסטים וברשתות. כשאני חושבת על אלטרנטיבה אחרת, שזה היה בחירות רביעיות בתקופה מאוד מאוד קצרה, כשיש כאוס וקורונה שמכה לא רק בנו אלא בכל העולם. כשאנחנו מבינים את הסיטואציה הזו מעבר לכך, אני חושבת שהממשלת אחדות הזו יכולה באמת להביא בשורה. אני מאוד מקווה שגם השרים... היא מתפקדת? אני מדברת פה עם שרים וחברי כנסת כל יום. אומרים לי, אנחנו לא מצליחים לעבוד. אני רוצה לומר שיש רגעים שבאמת מאוד מאוד מתסכל, כי הפוליטיקה עולה לפעמים על המקצועיות, אבל יש גם רגעים שבהם לצערי הרב לא מגיעים לציבור. אני יכולה לומר לך, למשל, שבישיבת הממשלה האחרונה, ראיתי המון מהשרים, יותר מהשרות של כחול לבן, מודות לראש הממשלה ולצוות של
של הלשכה שלו על כך שקידם את הנושאים. קחית השרה פנינה תמנו שטה, שכל הנושא של העלאת היהודים, אלו שנשארו באמת באתיופיה, כל הנושא של יום העלייה, זה שמורות כמה... הם עודים לו בישיבות הסגורות, לא בחוץ. זהו, גם הרב כהן הודתה לו מאוד על כך שהוא קידם, הוא והצוות שלו, את החוק שנורא היה חשוב לה, שדרך אגב, זה חוק פרטי שלי כשהייתי פרלמנטרית, והצלחתי לעשות לו חלק מהחקיקה, לא סיימנו, אני שמחה שזה הופך להיות חוק ממשלתי, אבל מעבר לכך, הייתי גם את אורית פרקש, מודה מאוד לצוות של ראש הממשלה, על כך שפותחים את העניין של, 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 התיירות, ים המלח ואלה, אלו אירועים שלצערי הרב נסגרים בתוך הממשלה. הציבור לא רואה את זה. כשהציבור יוצא החוצה ושומע את אותם שרים, מדברים על כך שאין בכלל יכולת לעבוד ביחד, אז יש רגעים שיש הרבה מאוד מתיחות, אבל יש רגעים שגם העבודה המשותפת מביאה לתוצאות. אבל אם אנחנו לא נבין שככל שאנחנו נשדר רק את המפריד ורק את האימותים, זה פוגע באמון הציבור בממשלה. נכון. למה כוסים עלייך כל כך בשמאל? אני חושבת בגלל שהרסתי להם את החלום. החלום שלהם לממשלה עם המשותפת. רגע, פוליטיקה אני קצת מבינה. אחרייך, שמולי ופרץ נכנסו לממשלת נתניהו, וגם גנץ והמפלגה שלו. אז למה כועסים עלייך בשמאל, נשאל שוב? אני חושבת אולי בגלל שאני זו שהנעתי את התהליך, אבל יש פה צביעות אחת גדולה. תראי, אותו מחנה שקורא לעצמו מחנה השלום, מחנה שאיכפת לו, המוסרי, עובד בצביעות מאוד מאוד בלתי נתפסת. איך הבת שלי אמרה, אם כבר מדברים על מורשת רבין, אז חלק מהמורשת הוא לא להסית. ואותם אנשים עברו לכדי הסתה בוטה, לכדי בקשה לפגוע בי בגופי ובמשפחתי. אם השבוע שלחו לי, אנחנו נעשה לך מה שעשו לרבין, ואתה מסתכל ואתה רואה את אותם אנשים שיש להם את הדגלים השחורים ומדברים איתך אחר כך על שיח ועל כך שההסתה, אז בואו נאמר חד וחלק. אזרחי המדינה כולה, כך אני רוצה להאמין, נפגעו פגיעה עמוקה ברצח הזה, שהוא רצח לא רק את רבין הפרטי, לא רק את רבין יושב ראש מפלגת העבודה, רצח ראש ממשלה, הביא פה אירוע שאני חושבת שהיה רק דמיוני בעיני אנשים, טרוריסט יהודי רוצח ראש ממשלה יהודי, זה מזעזע. אבל הם הפכו את זה לעסקת חבילה, שאם אחד מעז לומר... אני מזדעזע מאוד מהרצח, והרצח הזה זה טרגדיה לאומית. יש לה השלכות חברתיות עד היום, אבל אני לא לוקח את המורשת שלו המדינית, את האני מאמין, או את המורשת שהדביקו לו אחר כך מרץ, אז הוא הפך להיות חשוד במי שמעודד את הרצח. אז באמירה זה לא שלכם, זה לא שלי, זה שלכם, התכוונת לדרך המדינית של רבין? יותר מכך, האירוע היה אירוע פוליטי-מדיני של מרץ תחת הכותרת, רבין ממשיכים את דרכו, אירוע מדיני פוליטי. עכשיו אני לא צבועה, יכולים לבוא ולעשות שיחוק ולנסות לשנות את התודעה או להנדס אותה או ליצור מציאות שלא הייתה. עובדתיתי שאמרתי גם אז ואני אומרת גם היום, וזה היה באמצע קמפיין בחירות, אז אם הם הסתירו את זה שהם יבואו ויתנו תשובות לחבר שלהם שהסתירו אותו את העניין הזה, בדיוק כמו ששואלים תראה, אותי יערה כן. על העניין הטכני אני גם הגנתי את הדברים בכתובים, בהסכמים עם אמיר ועם מפלגת העבודה. כן. גשר עם מפלגה עצמאית. בכל הנושאים של מדיני, ביטחוני, דת ומדינה, יש לי אידיאולוגיה אחרת. קיבלתי, ובכל זאת אני שואלת. יתרה מכך, כשאמרנו בכל מקום, אני אמרתי לפחות, כן. לבוחרים זהו חיבור טכני. Mm-hmm. מי שהסתיר את הטכניות הזו, הוא זה שרימה את הציבור ולא אני. אוקיי, ובכל זאת אני שואלת. הימין ראה שהלכתי עם עבודה ועם ארץ, mm-hmm. ו... בשמאל מאוד כועסים עלייך על המהלך הזה. בואי, מה היה החיבור עם העבודה? תשמעי, אמיר פרץ. בכל זאת. אמיר פרץ. בכל זאת, אנחנו מכירים אותך, מגיעה מימין, באה ממקום, אפילו מבית ליכודי, היית בישראל ביתנו, וראינו שאת חוברת למרץ. אנחנו יודעים מה העמדות של מרץ. לא, גם אם נחזור על זה 10 פעמים, זה עדיין לא יהיה נכון. החיבור עם מרץ היה חיבור טכני לחלוטין, הצערתי לכך, אמרתי יום למחרת הבחירות אנחנו מבקשים היפרדות. כשאמיר לא רצה לעמוד בסיכומים האלו, הגשתי את הבקשה להיפרדות באופן עצמאי. אני יכולה לומר לך, זה היה הנושא הראשון בסדר יומה של ועדת הכנסת שהתכנסה. יתרה מכך, ביחס לאותו הסכם, פה אחד, ועדת הכנסת עם הייעוץ המשפטי אישרו את אותו הסכם, ומשום כך אישרו גם את ההיפרדות. ההסכם שלי עם אמיר היה אך ורק חברתי. ירצנו קמפיין שלם תוך כדי כך שאנחנו מחדדים את הנושא החברתי. אני שנים בכנסת, אמיר שנים בכנסת, שיתפנו פעולה גם כחברי כנסת, בנושאים חברתיים, גם כשהיינו משני צידי המתרס. כשהחיבור הזה הגיע... מה היחסים ביניכם היום? קונקרטיים. אנחנו יודעים גם לחבר אחד את השני. מה, שלום קר כזה? תראי, אני גם...
בא ממקום שבו אני מסבירה פנים למי שמסביר פנים, אני חושבת שזה א' ב' בהתנהגות אנושית, אבל מעבר לסיפור הזה אני חושבת שיש פה גם קצת אכזבה מסוימת, אחד מכך ש... כשאני ביקשתי לקיים את ההסכם הזה ההתמהמהות מצידו, יכול להיות מאוד שהוא חשב שהוא יצליח לשכנע אותי שאם נכנס לממשלת מיעוט אני אהיה שרה בחירה ואז אולי אני אבטר את על ה-DNA שלי, אבל מאז ומתמיד האמת שלי הייתה על השולחן. היו כאלה שהעדיפו לעצום את אוזניהם, היו עד כאלו שהעדיפו לעצום עיניים, והיו כאלו שהאמינו שברגע הנכון אני אעדיף את הכיסא. אם תהיינה בחירות היום, איך גשר תרוץ? תראי, אני חייבת לומר שבניגוד לאחרים אני עוד מאמינה, ואני רוצה להאמין שהממשלה הזאת תמשיך ותחזיק מעמד, כי יש פה אתגרים רבים. אני גם רוצה לומר משהו שבעיניי הוא אחיזת עיניים ואיזשהו עוול כלפי האזרחים. תראו, הנושא של הקורונה הוא נושא חדש, כלל עולמי. כולם נמצאים באירוע שלא היה כדוגמתו קודם. אין תוכנית עבודה במגירה לאף אחד מהמדינות. כל מדינה מסתכלת על החברות שלה, על השכנות שלה, על מדינות אחרות, איך הן מתמודדות. אנחנו בלב ליבו של תהליך שאנחנו אפילו לא יודעים איך הנגיף הזה מתנהג, מה ההשלכות. כל יום אנחנו מגלים משהו חדש. אנחנו בניסוי ותהייה. אנחנו מנסים לעשות את הדברים טוב. להגיד לך שכל הדברים נעשו, לא. יש טעויות בדרך. אנחנו מתקנים תוך כדי תנועה. אבל גם הנושא של הסגרים, הרעיון הוא באמת להתמודד עם מציאות שבה היו לנו אלפי נדבקים ביום. היה לנו אי יכולת כבר של החלה של המערכת הרפואית. אני שמעתי את הצוותים הרפואיים ואני פשוט הזדעזעתי. חמי היה במצב קשה מאוד. לגמרי מקורונה, ושתבינו, הוא היה במצב קשה מאוד כל אחד. כשאת שומעת את אותם אמירות של חברי כנסת, גם כאן בבית הנבחרים וגם בתקשורת, שאומרים, בהתחלה אמרו שזה רק שפעת וכולי, אבל עכשיו הם אומרים לפתוח, לפתוח, לפתוח. איך את מתייחסת לזה? פופוליזם. אני אגיד לך למה. כי את אותו הישג שהשגנו בסגר הראשון, בזבזו אותו מתוך רצון למצוא חן בעיני קבוצות מסוימות. אני יודעת לכולם קשה, ליבי יוצא את אנשים מתוך הקואליציה גם. בוודאי, תראי, כל מי שיוצא היום כנגד הדבר הזה, מקבל כותרות מפה עוד להודעה חדשה, הופך להיות מאוד פופולרי על ידי אותם עיתונאים, אבל בסוף, אם אנחנו לא נהיה אחראים בסגר הזה, איך אנחנו יוצאים ממנו? אני מסתכלת על פוליטיקאי כמו ליברמן, שהיה איתך יושב ראש המפלגה, ואת מכירה אותו היטב, גם הוא, כל הזמן תוקף את נתניהו בעניין הסגרים ולפתוח וכו'. פוליטיקאי מיומן וותיק. נכון, כפוליטיקאי מיומן וותיק, לצערי הרב, הרבה מאוד איך המסגרת הזו עובדת, ואם אתה לא תאמר את הדברים האלו, כנראה שגם לא תהיה בכותרות, או צריך להבין, כולנו רוצים להביא לכך שהמשק יחזור לתפקוד נורמלי, אבל כדי שזה יקרה, אנחנו צריכים לעבוד בזהירות יתרה, כדי שכל מה שהשגנו בסגרים לא יתמסמס לנו. אני כאימא לילדים במערכת החינוך, גם ביסודי וגם בחטיבה, אני נורא מפחדת לשלוח את הילדים שלי למקום שבו אני לא יודעת איך הם נשמרים, ואני מפחדת שהם יגיעו הביתה והדביקו את השאר. וכשאנחנו מדברים על המשפחות, כל אחד מאיתנו יש אנשים מבוגרים, יש ילדים שנמצאים אפילו במצבי סיכון, יש אנשים שאנחנו צריכים לשמור עליהם. האם חזרה כזו, בלי לקחת בחשבון את ההמלצות של הגורמים המקצועיים, הרפואיים, ופה אני אומרת, אולי כדאי שהם יבנו את כל הקריטריונים מתוך ראייה נטו של מה הכי טוב, ואנחנו הפוליטיקאים נאמץ את זה. לפעמים אני רואה שיש קבוצות ובאמת ליבי עליהם שמבקשים, תפתחו עכשיו את מכוני הכושר, תפתחו עכשיו את הספא, תפתחו עכשיו את החתונות, כן. תפתחו עכשיו את הפאבים והמסעדות, וכל אחד מהם יש לו את הטיעונים הכי נכונים והכי נוגעים ללב, ואנחנו מבינים, אבל אם לא ננהג בחוכמה עכשיו, הכל ייסגר הרמטית חזרה ונפספס. טוב, שתי סוגיות אחרונות שאני רוצה לשאול אותך, מערכת המשפט, כל מה שקורה כעת, אנחנו נחשפים, גם ניגודי עניינים של שופטים, ככה לכאורה מה שנחשף, גם עבירות בנייה נחשף שבוע לכאורה בביתה של אסתר חיות נשיאת העליון, ועוד ועוד ועוד, שי ניצן, מנדלבליט, מחזיק אותי בגרון, תופר אותי, אני יכולה עוד להמשיך. אני אגיד לך מה, אני, כשהייתה את השופטת גרסטל, כן. שהייתה אמורה באמת להעביר ביקורת אמיתית על הפרקליטות, אמרתי נהדר, מדוע? כי זו אישה חזקה, שלא מפחדת לבקר, לעשות את עבודתה, ואמרתי, כשמישהו מתוך המערכת שלהם שופט אותם, אין פה את הנקודה הפוליטית. יש פה איזשהו ניקיון מסוים, לצערי הרב, ואנחנו עוד זוכרים, השופטת גרסטל באה ואמרה שלא נותנים לה שום נגיעה לשום מסמך, הוא בעיקר אחרי פרשת רות דוד. כשאנחנו ניקח מישהי בתפקיד של הרעיון, עצם הרעיון, רגע, אבל יערה. אין שיניים. אין שיניים, כן. למה? כי כשהיא הייתה שם והיה לה שיניים, ויכולה הייתה לבוא ולמה הם
שלנו יוני, אמת, צר לי על כך ששרת המשפטית מלשעבר לא נתנה את הגיבוי המלא לשופטת גרסטל, ואז יכולנו גם לתת לאירוע לקרות, לביקורת האמיתית להתרחש, ולהבין שמישהו מקצועי עושה את זה בלי נקודה פוליטית. ומה עושים עכשיו? כשמתערבים הפוליטיקאים לפעמים, אז הציבור גם לא מבין האם זה באמת באים לבדוק את המערכת, או האם פה יש איזשהו אירוע פוליטי שרוצים ליצור מצג שווא. אני ממליצה לכל אלו שאומרים שלא צריך והמערכת פועלת יופי, לכו תקראו את הדברים שגרסטל אמרה. ומה עושים עכשיו? תבינו שזה צריך להכניס ולתת שיניים לתפקיד הזה. ואם את שואלת אותי, אני הייתי מחזירה אותה ונותנת לה את כל הסמכויות כדי שתעשה את עבודתה כראוי, כי יש לי תחושה שהאישה הזו לא מפחדת מהם. את חוששת מהמערכת? אני לא רוצה להיכנס לעניין שחוששת או לא חוששת, אני יודעת שאני בן אדם נקי, אני יודעת שכל דבר שאני... טוב, תדעת, גם על הנקיים נוכלים. מהבחינה הזו. סוגיה אחרונה, עניין האסי, אני יודעת שיש לך קצת מעורבות בעניין הזה, אז... אבל בכל זאת, כל המחאה של נחל האסי ו... אפרופו צביעות, בואי. כאילו, אנחנו מדברים, ושלא ינסו להדביק לי דברים, כי גם ביותי סוחרת דירה בקיבוץ מסילות, הייתי יושבת ראש השדולה לצדק חלוקתי. עכשיו, במדינת ישראל צריך להבין, יש שטחים שחולקו מקום המדינה, וחלקם באמת מתוך ראייה שאנחנו רוצים לקדם את החקלאות, ואנחנו רוצים ליצור, אבל מה שקרה הוא שלאורך השנים נוצרו איים כאלו. כשאנחנו מסתכלים, עיירות הפיתוח שהוקמו לצערי הרב בחלק מהמקרים כדי לעבוד כוח עבודה זול לקיבוצים ליד, הפכו להיות בעצם מין טבעת חנק. הם לא יכולים להתרחב, הם לא יכולים להתפתח, אין אפשרויות כמעט להוציא עוד שטחים לבנייה, הם צריכים להתחנן למועצה האזורית של ליד שתפשיר לשטחים. במקביל אנחנו רואים השתלטות לא רק על אוצרות טבע, אלא סגירה של אוצרות הטבע האלו בפני השכנים של אותם, של אותו מקום. כשאני מסתכלת על הדבר הזה, אני גאותרה מכך, אני אומרת, אני חושבת שהגיע הזמן של לעשות חישוב גבולות מחדש. העיירות הפיתוח על המוניהם הפכו להיות באמת מקום מאוד מאוד צפוף, ויש לנו שטחים מאוד נרחבים שבחלקם הפכו להיות בכלל לא שטחים של חקלאות. הפכו את השטחים האלו למשהו כלכלי. וכשאותו קיבוץ בא ואומר, אני מכניס רק מי שמשלם לי כדי ליהנות מאוצר הטבע הזה, שבמקרה אני יושב שם והשתלטתי עליו. יש להם אירועים, יש שם פעילויות, יש שם מכוני כושר, יש שם הכל, רק תשלם. כשאתה מסתכל על זה ואתה אומר, רגע, שנייה אחת, אנחנו כמדינת ישראל, היה רק גם את בג"ץ הקרקעות, דרך אגב, שהוא הפך להיות הצהרתי, ולא באמת משהו שיצקנו לו תוכן, כי ברגע שחלק, וגם זה קורה, מהקרקעות כבר לא משרתות את הרעיון של החקלאות, צריך להחזיר את זה למדינה, והמדינה צריכה להחליט מה הכי טוב לעשות איתם. מה שקרה, המציאות, כאילו השטחים האלה הפכו להיות שלהם, הם בעלי הבית, הם עושים מזה עסקים, אבל הם גם מדירים רגליים של אוכלוסיות שגרים 2 מטר משם. אני חושבת שאת הדבר הזה צריך להפסיק. והאלימות שחוויתי, והאלימות שאני רואה, והשפה הנמוכה, תראי, כשאני נחשפת לכל אותם פוסטים של אותם אנשים שמחשיבים את עצמם המוסריים של החברה, מדברים בשפה של תתרבות, של פגם גנטי בהבנה, אני לא יכולה שלא להשוות את זה לפרוטוקולים שנחשפו בתוכנית המדהימה של סלח פוז ארץ ישראל, ולרגע נדמה שחשבנו שהייתה התקדמות מסוימת, הדור הצעיר מדבר כמו אז. הגזענות פה. הגזענות פה. גם נגדך? בוודאי, תראי, את רואה את כל אותם פוסטים, דרך אגב, הם לא רק גזענים, הם מיזוגנים. וכשאת רואה את היכולת לבוא ולקחת מנהיגה, כן, שגם עמדה באומץ, אני לא קיבלתי מפלגה, אני לא שינו את חוק מימון מפלגות כדי שאני אקבל 6 מיליון, אני הקמתי מפלגה יש מאין, אני הלכתי, חרטטתי את רגליי, אני הבאתי תורמים, באמת, אומנם לא בסכומים כמו ששינו, לא 6 מיליון, אבל תורמים ומתנדבים שיבואו, וכי אני האמנתי במה שאני עושה, אני מאמינה במה שאני עושה, ועדיין הצביעות של כל אותם אנשים שבאים, וכביכול מסקרים באופן אובייקטיבי, אני אומרת, תלו קורה מבין עיניכם, אין לי בעיה שתבקרו אותי, שימו את אותו סרגל, תעשו ביקורת אמיתית, אבל יותר מכך, חלק מהעיתונאים הפכו להיות מסיתים בעצמם. חלק מהעיתונאים מתפללים שהגוף שלי יבגוד בי. מי? חלק מהעיתונאים, לא משנה, אני חושבת שחלק מהדברים, אין לי גם כוונה להציף את זה יותר מדי. אבל כשאני מסתכלת על העיתונאים אלו, שלפעמים נדמה לי שהם מעולים באיזשהו מסע חיים, כמעט עד לכדי אובססיה, מביאים גם את האני מאמין שלהם, גם את האמוציות שלהם, אבל כשהם רואים את הקולגות שלהם מעיזים,
לומר משהו שלא מתיישר איתם, אז הם קוראים להם שופרות. זו צביעות, ועם הדבר הזה צריך להתמודד, אבל את ההסתה צריך להוריד. כשאני מסתכלת על הגנה על ילדים ברשת, אני מזדעזעת לחשוב שילדים נחשפים למה שהורים שלהם כותבים, כי הרבה מהפוסטים האלה אנשים מבוגרים כותבים אותם, וזה הזוי. השרה אורלי לוי אבקסיס, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לך, יאללה. בהצלחה, נמשיך להתעדכן. פרסומות, מיד חוזרים. שלום, חזרנו, שלום לעורך דין זיו מור, מה העניינים? זכות הציבור לדעת, נכון? זכות הציבור לדעת, כן. מה קורה? וואלה, מעניין פה בכנסת. אתה רוצה לדבר קצת על הייעוץ החיצוני שלקחה הנהלת בית המשפט? כן, אז אנחנו רואים שיש פה כמה בעיות. קודם כל, צריך להגיד, בלי מכרז, יובל הראל חשף בגלץ, נתנו, אמרנו. נגיד את הדברים בכללי. קודם כל, הסוגיה שנחשפת היא שמשרד המשפטים ממשיך לרדוף אזרחים שמעבירים ביקורת על משרד המשפטים ופרקליטיו מצד אחד, ומצד שני, כמובן, אחרי שופטים. למרות שהדבר הזה מותר לפי החוק שנקבע כאן בכנסת מבחינת משרד המשפטים, זה דבר שהוא רע מספיק, חמור מספיק, כדי שישתמשו בכסף של הציבור, כדי לאתר את האנשים האלה ונלקוט נגדם הליכים. עוד לפני סוגיית המכרז, עוד לפני העובדה שהייתה כאן עסקה שעל פניו לפי החשיפה ב... איפה אמרת? גליצה? גלי צהל. לפי החשיפה בתחנה המגזרית והאזוטרית הזאת, שמגיע להם שפועל עצם החשיפה. לא, לא, נתן להם את הכבוד. טוב, אני אתן להם, אתה משהו. אז למרות שמדובר בעסקה שעל פי החשיפה היא בהיקף גבוה מ-50,000 שקל, שזה הרצפה לחובת התקשרות במכרז, היא נעשתה ללא מכרז, וזו המציאות. עכשיו, יש פה מקום... ואנחנו זוכרים את החשיפה, גם היה בארץ, נתנאל בנדל חשף בזמנו, על שביקשו להסיר, הם פנו לגופי תקשורת, ביקשו להסיר כל מיני כתבות, למרות שלא היה שם, היה שם סיקור הוגן לחלוטין. ביצעו פנייה ישירה למטה פייסבוק, שזה פריבילגיה שאין לאזרחים במדינת ישראל, ובעצם יש כאן שימוש לרעה בכוח המשרה של אורגנים ממשלתיים שפונים לחברה פרטית ואומרים לה, אנחנו הממשלה, אנחנו מבקשים שתבצעו פעולה כזו או אחרת. זו פרקטיקה בריונית, פרקטיקה משתיקה, כמעט מקרטיסטית, אולי אפילו מעבר לזה. תשמע, אנחנו בכל זאת תוכנית פוליטית, וישבה פה השרה אורלי לוי אבקסיס, ושאלתי אותה גם על מערכת המשפט, ודיברה על שיניים לתפקיד של הילה גרסטל, או להחזיר את הילה גרסטל. שאגב, נעשה שם עוול אדיר, ושי ניצן... עוול האישי הוא כלפי השופטת גרסטל, הוא מטריד, אבל העוול האמיתי הוא כלפי אזרחי ישראל. ברור, ברור. בסוף יש כאן גוף רב כוח בצורה בלתי רגילה, שאין עליו שום ביקורת, שום ביקורת אפקטיבית. אבל תראה, זיו, אנחנו רואים שהוועדה לניגוד ענייני, שאמורה לבדוק את ניגוד העניינים של השופטים, עוד פעם נפלה היום במליאה. בסוף של דבר, הנבחרים, צריך להיות כנים מימין, לא פועלים בנושא. שר המשפטים מנהל פה את העניינים. אז אני אמרתי את הדבר שאמרתי כל הזמן. אלה לא הנבחרים, אלה הבוחרים. בסופו של דבר, הציבור הישראלי נקרא לקלפיות בחודש מרץ האחרון, הצביע כפי שהצביע, ובכנסת הזאת, אפילו אם הייתה פה קואליציה נורמלית ולא הדבר המוזר הזה שאנחנו חווים כרגע, עדיין לא היה רוב של 61 בעד הדמוקרטיה הישראלית, בעד ריסון בתי המשפט ושיקום המנגנון הדמוקרטי. אלה לא הנבחרים, אלה הבוחרים. עכשיו במסגרת שנוצרה, האם אותם נבחרים שהתפקיד שלהם הוא לספק את רצונו של הציבור שבחר בהם כדי לחזק את הדמוקרטיה, כדי לרסן את הפקידות ואת בתי המשפט. האם הם עושים את המרב? האם הם עושים את המקסימום מוטל להם? התשובה היא חד וחלק לא. לא. אבי ניסן קורן לא יכול להיות במשרד המשפטים. האיש מפר את הסכמים הקואליציונים חד וחלק, רומס את רצונם של בוחרי הליכוד, והליכוד לא יכול לשבת יום אחד כאשר הוא מוסיף להיות שר המשפטים. עכשיו תשמע, ובעניין הזה, קודם כל, המציאות קיימת, אנחנו רואים את זה, אבל בעניין הזה, האם בבחירות הקרובות, שתתקיימנה, אנחנו לא יודעים מתי, העניין הזה יעלה על סדר היום, או שתגיד לי, ציבור הימין לא מספיק שם. ולהערכתי, הציבור הישראלי לא מספיק שם. עזוב ימין שמאל, הציבור הישראלי, הרחב, הכללי, רוב רובו, לא מספיק שם. אז אני יכול לומר ככה, כשאני מדבר עם חברי כנסת מהליכוד, ואני משתדל לעשות את זה כמה שיותר, גם היום עשיתי סבב פגישות, הרושם שאני מקבל זה שהליכוד כן נמצא שם, מבחינה אידיאולוגית והרעיונית, וחברי הכנסת מודעים לבעיה. חברי הכנסת, יכול להיות שאנחנו פה באיזושהי בועה? בועה של טוויטר, בועה של תקשורת, בועה של פוליטיקה. שושנה ספרית מהרצליה וצביקה נהג האוטובוס מרמת גן, לא בטוח שהם מחוברים כל כך לנושא הזה, וזה בסדר. את ואני נמצאים בתקשורת, חברי הכנסת שנמצאים כאן נמצאים בפוליטיקה. לא, כי הרבה פעמים אני מדברת פה עם פוליטיקה, ואני חושב שאנחנו חיים בבועה. תשמע, הציבור, גם אמרה פה לוי אבקסיס, הציבור לא יודע מה, מה קורה בין הקירות האלה, וגם אנחנו לא מספיק יודעים. אז יש פה מורכבות. המורכבות מתחילה קודם כל בזה שהתקשורת הממוסדת, איך אמרנו קודם, גלי צהל, ממשיכה לפמפם את סדר היום של השמאל, שבתוכו לא רק שלא מדובר בבעיה אנטי-דמוקרטית שצומחת מזה ששופטים לא מכירים את גבולותיהם, אלא מבחינתם זה גם יתרון, הם מקדמים את זכויות האדם, כלומר את סדר היום של השמאל. כאשר הפוליטיקאים שלנו, הימין, הולך ומתראיין, לא
אצלך ואצלי מחר בבוקר בגלי ישראל, אלא בתחנות סקטוריאליות כמו רשת ב', כמו ערוץ 12, שמעט מאוד צופים יש להם, אבל לשם הולכים הפוליטיקאים, לשם הולכים הפוליטיקאים, הם שומעים את השאלות האלה וממשיכים להטמיע בתוך התודעה שלהם את סדר היום, כאילו בית המשפט, איך אמר לי חבר כנסת אחד היום, כאילו בית המשפט הוא מגן החלשים. בשום מדינה מיוקרטית בית משפט לחוקה הוא לא, או בית משפט עליון הוא לא מגן החלשים. אתמול הם דנו בחוק יסוד. שוב, הם ממשיכים לדון בחוק יסוד. תקדים בלתי נתפס. כן, זאת אומרת, לא, עכשיו, לא, זה לא תקדים בלתי נתפס. אני לא מחזיק מחוקי יסוד. מי שהחליט שחוק יסוד נמצא במעמד נורמטיבי גבוה יותר, שבשמו אפשר לבטל חוק רגיל, זה אותו בית משפט. נכון. מסתבר שכאשר הכנסת כבר מצליחה לחוקק חוקי יסוד שלא מוצאים חן בעיני בית משפט, אז הכל כאשר אפשר גם לדון בהם. עכשיו הכנסת תבוא ותחוקק חוק יסוד יסוד, ותגיד לבית המשפט אסור לכם, בית המשפט יגיד להם, אני סופר סופר יסוד. הדרך היחידה, כך מקובלנו מהדמוקרטיות הגדולות והמפורות בעולם, לשקם את הדמוקרטיה הישראלית, היא באמצעות מערכת טובה ואפקטיבית של משאלי עם, שיביאו בסופו של דבר לכינון חוקה, שתכתיב לבית המשפט את גבולותיו, שבמסגרת היה ברור לחלוטין שכאשר שופט חוצה את גבולות החוקה, וכאשר שופט כעת חוצה את גבולות החוק, פסק הדין שלו לא יקוים. זו הציפייה, כך צריכה דמוקרטיה להתנהל. המנגנון שנוצר כאן, אנחנו עדיין אוכלים את הידים של מלחמת העצמאות. לפני הקמת מדינת ישראל, יערה, אני לא יודע אם הצופים יודעים, הייתה ועדת מצב, היו ועדות מצב שבן גוריון מינה כדי לתכנן את המבנה של משרד הפנים, של בתי המשפט, של משרד המשפטים, והם הביאו תוכניות טובות. לדוגמה, ראש התביעה, לפי ועדת המצב של חיים כהן, לא צריך להיות איזה פקיד כמו שיש אצלנו, אלא שר בממשלה. כמו בכל מדינה נורמלית, נבחר ציבור עומד בראש התביעה. באה מלחמת העצמאות, איזושהי דינמיקה שיצרה את הצורך. נבחר ציבור בראש התביעה. נבחר ציבור, אני אגיד את המילה שאסור להגיד, פוליטיקאי. פוליטיקאי שעומד בראש התביעה. ככה זה בכל דמוקרטיה מתוקנת אחרת, אני אדייק, בכל דמוקרטיה אדברסרית אחרת. לא ניכנס להבדל בין צרפת לבריטניה, אבל בבריטניה, בארצות הברית, ובכל המדינות ששואבות מהמודל הזה את ההשראה, בראש התביעה עומד נבחר ציבור, בין אם הוא נבחר ישירות לתפקידו, כמו שאנחנו יודעים בארצות הברית. ובין הוא נבחר על ידי הנבחרים. המציאות של נבחר ציבור פקיד שמחזיק בסמכות לקבוע האם יש סדר יום או האם יש עניין לציבור בהליך כזה או אחר, זה המצאה ישראלית אנטי-דמוקרטית וצריך להיפטר ממנה כמה שיותר מהר. טוב. זה המודל. אני מזמינה אותך גם עכשיו להישאר. היה דיון היום במליאה וויכוח בין חבר הכנסת סמוטריץ' לשרה רגב. זה היה... חיזיון. זה היה שיעור בפוליטיקה. וואלה. יאללה, בוא נראה. בוא נראה סמוטריץ' עכשיו. חבר הכנסת סמוטריץ'. מאוד נוח לכם, שרת תחבורה, שתחבל פעם אחר פעם אחר פעם בכל התהליכים החשובים המקצועיים שאמורים להתרחש במשרד הכל כך קריטי שתחת אחריותה, וכשלא יהיו הישגים אפשר יהיה לגלגל את זה על פקידים ועל יועצים משפטיים. אז זה היה בין המתנחלים לתושבי הפריפריה. לומר לתושבי הפריפריה, בגלל המתנחלים, אתם לא מקבלים תקציבים. את מירי רגב עושה עכשיו בדיוק את אותו הדבר. מסכסכת אוכלוסיות כדי לגרוף עוד כמה קולות ולהחיות את התיאוריה הזאת על ישראל הראשונה וישראל השנייה. מה שאת עושה זה לנסות לסכסך בין תושבי המרכז ותל אביב לתושבי הפריפריה. שלה, כמה זה קריטי לחברה שלה, כמה זה קריטי כדי לפתור את משבר התחבורה האדיר שמדינת ישראל נמצאת בתוכו, משבר שאין דרך לפתור אותו אם לא לקדם את התחבורה הציבורית הכישורית ברשת שלמה של פתרונות, החל מאוטובוסים עם רשת של נתיבי העדפה תחבורה ציבורית, ותכף נדבר על איך את מחבלת בזה פעם אחר פעם אחר פעם, עם ניהול חכם של תחבורה ציבורית, עם רשת של רכבות קלות ורכבות כבדות. אין לה שום יכולת להקשיב, זה איבר שלא קיים אצלה בכלל.
אנחנו נגדיל את הפריון כי נפתור את בעיית הפקקים באזור המרכז. כמה נחבר את הפריפריה למרכז אם תהיה רשת תחבורה טובה באזור המרכז, כדי שמי שכבר נסע את השעה וחצי מקירת שמונה, לפחות שהוא מגיע למרכז, לא יעמוד עוד שעתיים בפקקים. דבר מדהים. עכשיו אני אומר את האמת, תראו, אני כמעט חצי שנה, כמעט חצי שנה לא פתחתי את הפה למשרד ביטחון. אמרתי, נכנסה שרה חדשה, אני נותן לה את הקרדיט, מותר לה לקבל החלטות אחרות ממה שאני קיבלתי, זה לגיטימי, אני דמוקרט אמיתי, אבל אני כבר לא יכול לשחק. כששרת התחבורה הורסת אבן אחרי אבן אחרי אבן במשרד הקריטי הזה, ואתם יודעים מה? זה לא הקרדיט שלי, גברתי יושבת הראש. את יודעת את זה מצוין. מי שהשאיר למשרד כל כך טוב, כל כך מקצועי, כל כך אמיתי, עם אנשים כל כך טובים, עם חברות ביצוע כל כך טובות, זה ישראל כץ, חבר מפלגת הליכוד, שבעשר שנים בנה את המשרד הזה. ואני רק אתן אנקדוטה קטנה. כשאני נכנסתי לתפקידי, אמר לי ישראל כץ, ועל זה אני אסיר תודה לו, אסיר תודה לו, אמר לי, תשמע בצלאל, כנס למשרד עוד ארבעה ימים, תן לי להיות עוד ארבעה ימים, בוא נעשה חטיפה. שלמים הוא השקיע בלחפוף אותי, הביא את כל הגורמים במשרד, את כל החברות ביצוע, עשה דיוני סטטוס, עשה עברת מקל הכי מסודרת בעולם בארבעה ימים של השקעה. ככה אגב מתנהג אדם שאכפת לו מהמשרד. כשהשרה רגב החליפה אותי, הצעתי לה, אמרתי לה, תראי גברתי השרה, אני לא הייתי הרבה זמן במשרד, אני מוכן לחפוף אותך, תתבעי איך. לא רצתה, בוא נשב חצי שעה אחרי הטקס של החילופין. אמרתי לה, בסדר. הצעה אחת נתתי לה בחצי שעה הזאת. אמרתי לה, גברתי שרת התחבורה, במשרד התחבורה שלא כמו במשרד התרבות, את צריכה להימדד בתוצאות. במשרד התרבות אין מדדים. מה ימדדו? כמה הופעות היו? נכנס, רבתי עם השמאלנים, קיבלת מחיאות כפיים, איידה. פה את צריכה להביא תוצאות. יש תחבורה, אין תחבורה. יש פקקים, אין פקקים. האוטובוס מגיע, לא מגיע. רכבת נתקעת, לא נתקעת. אין לך סיכוי להביא הישגים אם לא תעבדי עם אנשי המקצוע, תתפחי אותם, תעצימי אותם, תקשיבי להם, תתווכחי איתם, תקבלי בסוף את ההחלטות, הם יכבדו את זה. מאז אין חלקה טובה שלא נשרפת במשרד הזה. נתחיל מאמיר אסרף שעזב. תותח על, אגב, הבן אדם היום עובד חצי ומבריח פי שניים בשוק הפרטי. אדם מוכשר, מוצלח, מלא אנרגיות, מוטיבציות, קם כל בוקר בתחושת שליחות להפוך לתעבורה הציבורית לטובה יותר. הצעד הראשון, ההחלטה הראשונה שמיר רגב קיבלה במשרד של אדוני שר המשפטים, זה לחבל באחת המהפכות הכי חשובות שהתחלנו לקדם במשרד, זה להפוך לתחבורה הציבורית לתחבורה חכמה. תחשוב מה זה, שבכל רגע נתון אנחנו יודעים כמה אנשים יש על כל אוטובוס, איפה הוא, כמה אנשים מחכים בתחנה, לאן הם רוצים לנסוע, איזה יכולת עצומה למקסם את המשאבים ולתת שירות הרבה יותר טוב. אז ההחלטה הראשונה הייתה לתקוע את האפליקציה, שזה השלב הראשון, אגב, בתירוצים מופרכים שזה פוגע בפריפריה. מהלך עצום שנועד לקחת 128 תעריפים, להפוך אותם לשישה תעריפים בכל הארץ, אם כן, אם הנחות פריפריה לפי מפת אזורי עדיפות לאומית, פי רגב דואגת לפריפריה. אדוני שר המשפטים, אתה איש של שוויון, אתה מוכן להסביר לי למה בירוחם תחבורה ציבורית עירונית עולה 2.20 ובקרית שמונה 4.5 שקלים? זה פחות פריפריה, קרית שמונה מירוחם? את הדבר הזה באנו לתקן. את זה, זה היה הצעה. החלטה הראשונה שקיבלת הייתה לתקוע את זה. אז אמיר אסרף עזב. תראו, משרד התחבורה אחד המשרדים הכי חשובים לאזרחי ישראל. הוא נוגע לחיים של כל אחד ואחת מאיתנו בכל רגע נתון, בעבודה, בכלכלה, בפריון, במשפחה, בחברה, במצב רוח של לעמוד בפקקים. אסור את המשרד הזה לנהל בפוליטיקה קטנה וזולה, וכפי שאמרתי, לחרב את כל המהלכים הטובים שעשו במשרד הזה, ועוד פעם הם לא נזקפו לזכותי. מילים אחרונות, בבקשה. מילה אחרונה, זאת הסיבה שאתם בליכוד מתנגדים לטפל במערכת המשפט. תנו לכם לא לעשות כלום. אחריות על הפקידים ועל המשפטיים, ובמשרד התחבורה יש אנשים כאלה נהדרים, אל תפילי רק את האחריות לכישלון עליהם. זאת הבקשה היחידה של מירי. טוב, זה חבר הכנסת סמוטריץ' שמוקדם יותר במליאה. צריך להגיד, התחיל ויכוח טוויטר בין שרת המשפטים לחבר הכנסת, שרה מירי רגב לחבר הכנסת סמוטריץ', וזה המשיך עכשיו במליאה. קצת ציפינו שיעסקו בוועדה לניגודי עניינים של שופטים, אבל עסקו בעניין הזה, וזה המשיך וזה היה מעניין, גם התגובה של השרה רגב. אנחנו עוד נמשיך לעסוק בזה. שי, שלום. חוזרים עכשיו ליערה זרת במשכן הכנסת. שלום שוב, יערה.
שלום שי, תודה רבה. גיל ביילין עדיין איתנו. מה קורה? היה מעניין הרעיון עם אורלי לוי. כן, היא אמרה, קודם כל היא אמרה אמירה על שרת המשפטים לשעבר, היא אמרה אמירה על כל הסיפור עם גרסטל, למרות שוב, אנחנו רוצים לנבחרי הציבור יותר, אני מבינה שהם גבולים כרגע בקואליציה הזאת, אבל הם צריכים לעשות יותר בעניין מערכת אכיפת החוק, והיא גם אמרה אמירות מעניינות על המתנגדים שלה, שהגידופים ברשתות החברתיות, אני לא יודעת אם יצא לך להיחשף. כן. אבל היא עוברת לא ברשתות עכשיו. חברתיות, כיסוכים, והיא דיברה על עיתונאים, אני רואה עיתונאים שפשוט כותבים לדברים שאני לא מצליחה להעלות על דעתי איך אפשר לכתוב אמירות כאלה, אתה יודע, יש לי המון ביקורת על פוליטיקאים, והיא תמיד, אני משתדלת שהיא תהיה עניינית, ולא מגדפת ובוטה ועם כל כך הרבה רעל וטינופים. מה אני אגיד לך? זה... כן, את הגעת איתה למקומות מעניינים, כי את נגעת בכל המקומות המעניינים שאנשים רוצים לשמוע באמת מה היא תגיד כן, ואני, כשישאלו אותה. כן, ואני רוצה להגיד לך עוד דבר. אני שאלתי אותה, היא התחילה לדבר איתי על עשייה, זרמתי איתה לדבר על עשייה. אני רוצה להגיד לך משהו. כשנכנס אלקין לשר לעניין המים, בסדר? היום אלקין הוא גם שר להשכלה גבוהה וגם שר המים. אז הרימו גבה, אמרו מה, עוד פעם, הממשלה הזו מנופחת, ומה צריך שר המים, והלצות בתקשורת, וצחקו עליו, ולמה יש שני מנכלים, ולמה זה וכו'. באחד הרעיונות, באחד המאמרים שהיו לאחר המינוי, נאמר במפורש, שטייניץ, שר האנרגיה, שהוא עשה עבודה מעולה, זו לתפיסתי, במשרד האנרגיה. לא עסק, לא הספיק. שרים, הם, סוף הדבר יש להם סדר עדיפויות. כמו שלשר לבטאפ יש סדר עדיפויות, והוא לא הגיע למוקד 105, כפי שאמרה השרה אורלי לוי בקסיס. השר האנרגיה, כנראה לא יכל, מבחינת המשאבים שיש לו, לשים מספיק דגש על עניין המים, ואלקין לקח את המים, כמו שהוא לקח את ההשכלה הגבוהה מתוך משרד החינוך. היום אלקין עושה בהשכלה הגבוהה, ואתה לא תאהב את זה, אבל הוא עושה שם מהפכה. איזה מהפכה, למה אני לא אוהב כבר? אני אגיד לך למה. מה את זוממת? כי הוא מפרק שם את הגורמים החזקים בתוך האקדמיה, והוא עושה את זה בשקט. אגב, אנשים לא נחשפים לזה, הוא גם לא כל כך מוציא את זה החוצה, הוא עושה שם בשקט בשקט מהפכה גדולה, גם בעניין המלאג, גם ורה, ועד ראשי האוניברסיטאות, גם מה שקורה מנובסת אריאל, הוא נותן להם יותר ויותר, הוא בעצם מציב עובדה שאוניברסיטת אריאל היא חלק ממכלול האוניברסיטאות, ואי אפשר להתייחס אליה אחרת, הוא עושה שם באקדמיה מהפכה אדירה. אז בסוף אדירה. הקדנציה הזאת, סוף סוף הימין יתחיל לשלוט? לא. אז שמאל השם. תמיד נאשים אתכם, אבל לא, עכשיו ברצינות. אנחנו מדברים על צעדים, צעד אחר צעד אחר צעד. אני חושבת ש... תראה, צריך גם להגיד, יש שרים בימין שלא עושים מספיק, או לא עושים הרבה, ויש שרים שהם עם מרפקים ועושים ו... אתה יודע, ורואים תוצאות בשטח. ועדיין, אין כאילו אחד כזה לדעתי. ועדיין, בכזאת תקופה ובכזה מצב כלכלי, אני חושב שאפשר לצמצם את מספר שרי הממשלה, והמספר באמת מוגזם לכל הדעות. אז אני אשאל אותך אחרת. אם היו אומרים לך שיש 5 שרים, 6 שרים פחות, או זה, או שאין ממשלה. תבחר. זו הבעיה. בסדר, אז הקימו ממשלה, אבל כן. היא באמת מנופחת נכון, כל היא גדולה. כך... נורא, בצורה מעצבנת. 25 שנה לרצח רבין. 25 שנה לרצח רבין, קודם כל, זה מספר מטורף. אני הייתי בכיתה ב'. את היית בכיתה ב'? כן. וואו. מה אתה אומר על כל מה שקורה מסביב? אני אומר שאנחנו לצערי הגדול לפני הרצח הפוליטי הבא. אגב, אני לא יודע אם זה יהיה פוליטיקאי או עיתונאי או סתם מפגין שיצא מהבית במוצאי שבת ולא יחזור הביתה. כן, אבל אני רואה אלימות, אתה יודע, אתה יכול, מה, אתה מסמן לי עכשיו מחנה או שאתה אומר בשני הצדדים? לא, שני הצדדים. שני הצדדים, אני ממש לא מסמן מחנה, כן, יש מי שמסיטים מלמעלה כל הזמן, יש הסתה, דרך ההסתה נהייתה דרך לגיטימית, שזה מה שנורא, זאת אומרת, אנחנו כבר היינו בשנים יותר טובות, בשנים יותר עדינות מבחינת הסתה, שיותר סנו, פחות סנו, אבל באמת, עכשיו, כל תראה, נאום זה הסתה, הסתה, כל דבר זה הסתה. ושנאה נגד החברה החרדית. אני רואה, תראה מה אמרה אורלי לוי אבקסיס, שעיתונאים אומרים, אתה יודע, ואנשים אומרים לה, הלוואי שהגוף שלך יבגוד בך. בחיית, באמת, לאן הגענו? אוקיי, עדיין מדובר וגם ראש הממשלה וכו', ואפשר להמשיך. עדיין את מדברת על מקרה פרטי ספציפי, שהוא נוראי והוא קשה, והוא נגד שרה שהיא סמל שלטון, זה נורא. אני כמובן מגנה את זה. אני מדבר על הסתה בקנה מידה לאומי, של חצי מהעם בחצי השני, וזה לא יכול להיגמר טוב. ואגב,
את רואה את זה, ככל שיותר ויותר מדברים על, באופן מוצהר, על זה שכיכר רבין זה כיכר מלכי ישראל, ואני לא מדבר על מישהו ספציפי שמוקיע את הרצח כן. ומכבד את נכון. רבין, ממש לא מדבר על מישהו ספציפי, אבל כשאנשים מדברים, להפך, אם הייתה לי בעיה עם בן אדם אחד שאומר את זה, הייתי אומר צריך לטפל בזה. כשהרבה אנשים אומרים את זה, אנחנו באמת במקום רע מאוד, ועם אביב גפן בשיר שלו שאל רוצים שינוי, אז זה ממש לא רוצים שינוי. בוא, זה אותו אביב גפן שלא חוגג את השלום עכשיו. אז לי עכשיו את אביב גפן, חייבים שינוי. תודה רבה. תודה רבה. רמי גרינברג, ראש עיריית פתח תקווה, מצטרף אלינו, שלום. ערב טוב. רמי, מה אתה חושב על מתווה החזרה ללימודים שמציג משרד החינוך? נראה לך מה, אנחנו שמחוברים פה מה שנקרא לשטח, להורים ולוועדי הורים, וכל מה שקשור לחזרה ללימודים, ובטח גם אתם מכירים את זה, כל אחד מהסובבים בחיים שלו, יש קושי גדול בכל מה שקשור גם לכל מחשור לילדים והנוער במצב הזה. זו תקופה ארוכה שנמצאים לא ממש במסגרת, נכון שיש את הלמידה מרחוק, אבל זה לא זה. אנחנו רואים הרבה מאוד דורים וגם אנשי מקצוע, באים ומציפים את הבעיה שצריך לעשות לחזור למסגרות כמה שיותר, ואני חושב שכולם מבינים את זה. גם ניסינו לחזור בספטמבר, לצערנו התחלואה הביאה לסגר נוסף, ועכשיו מנסים עקב זה שיש ירידה בתחלואה, לחזור שוב. המתווה הוא מנסה להתאים בין הדברים, מצד אחד להביא את הילדים ביסודי וגם בעל יסודי לתוך המסגרות, גם בעל יסודי לאפשר להורים לחזור איזושהי שגרת חיים של עבודה, אבל לא רוצים לבוא להגיע למצב שעושים את זה יותר מדי, מה שנקרא מופקר, ואז מהר מאוד נראית התחלואה חוזרת ועוד פעם סגר. אני יכול להגיד שפתח תקווה שבספטמבר פתחנו באופן מלא על פי המתווה שנקבע, הגענו למצב שהיה 30 מקרי הדבקה בבתי הספר וגני ילדים ביום. ומהר מאוד ראינו איך התחלואה מזנקת קדימה, וזה כנראה היה בכל המדינה, לכן גם ידענו בסגר. נו, אז מה עכשיו? אז מה עכשיו? זה פעד. אז אנחנו מבינים את הצורך שבאמת זה יהיה בהדרגתיות, שזה יהיה בקפסולות. השיקול הוא אם להביא את הכיתות הקטנות יותר, א' ג' לחמישה ימים בשבוע, ואת הכיתות הבוגרות יותר במתווה יותר מצומצם, או כמו המתווה שבהתחלה יפיום הממשלה, שדווקא א' ב' יהיו רק שלושה ימים, וג' ד' יהיו כל השבוע. אני דיברתי ושוחחתי גם עם שר החינוך יואב גלנט, וגם עם אנשי משרד החינוך, כולל מנהלת המחוז שלנו, מחוז תל אביב, לגבי הנושא של פתח תקווה. הם מבינים את הנושא, הם שוקלים, בוחנים, כנראה כן יאפשרו בסוף לעשות את השינוי הזה, שהכיתות הקטנות יגיעו יותר אלים בית הספר. אנחנו פתח תקווה מתכננים, כמובן בתיאום איתם ובאישור שלהם, שכן בסוף יהיה א' עד ג' חמישה ימים בשבוע, ד' ארבעה ימים, ואולי אפילו יותר ו' להביא לפחות ליום אחד ביום שישי. כל זה מה שאמרתי במקביל הלמידה בזום בימים שלא נמצאים בבית ספר. זה מענה שייתן מענה טוב, כולל הפעלה של הצהרונים. עכשיו נשקלת בכלל האופציה שהכיתות הקטנות יחזרו כמו בספטמבר, ללא קפסולות, כי בכל מקרה בצהרונים כן משלבים קפסולות שונות, מחכים בדיוק בעדכון הסופי. מה שחשוב, באמת יהיה פעולה מיטבי. אני ראיתי גם בתקופה, בימים האלה, פופוליזם זול נקרא לזה ככה. כל אחד שלא עומד בלחץ, יוצא בהצהרות, כל מיני טוקבקיסטים כאלה ואחרים, ומציל, אני אחזיר 10 ימים בשבוע, אני אחזיר את כולם 25 שעות ביום, ובסוף צריכים להבין, המערכת החינוך, בטח ביסודי, היא מורכבת גם מעירייה, אבל בעיקר ממשרד החינוך, המורים, המנהלים, עובדי משרד החינוך. ומה שנוצר מצב שהרשות אומרת, תעשו מערכת כזאת, מקבלים הנחיות מהמשרד החינוך, תעשו מערכת שונה, יוצרים בלבול למורים, למנהלים, שגם ככה נמצאים בלחץ בעקבות המצב, רואים להם עוד יותר לחץ, עוד יותר מצוקה, משלים את ההורים סתם, ודברים לא התממשו. כמו שכבר שמענו, רשויות שהתירו שיהיה א', ב', ג', ד', ובסוף כבר היום ביטלו, כי ידעו שאין לזה התכנות. לכן אנחנו לוחצים כן, שהמתווה יהיה מיטבי, שיגיעו כמה שיותר ימים בקפסולות בצורה מסודרת, כמו המתווה שאנחנו רוצים להכיל פה בפתח תקווה, שאמרתי לך א', ג', 5 ימים, ד', 4, ו' ב', ב', ב'. כן, כן. אבל זה צריך להיות בתיאום במשרד החינוך, עם ההסתדרות, אנחנו עושים את זה, ובכיוון הזה אני מקווה שזה כן יפשיל. גם צריך להבין, כדי לייצר בכלל את כל הלמידה בעת, כדי לייצר את הלמידה בעת הלא פשוטה הזאת, נדרשים פה תקציבים שבאמת מיליונים, מה פתח תקווה שהיא הרביעית בגודלה, עם מערכת החינוך השלישית בגודלה בארץ,
קיבלנו תקציבים של מיליונים לטובת רכישה של מצלמות, של כל מה שקשור לתקשוב, ללמידה מרחוק. מיליונים לרכישה של חומרי היגיינה, כדי לשמור על הנושא הבריאותי. מיליונים נוספים לטובת גיוס של תומכי הוראה שיאפשרו את הקפסולות. רמי גרינברג, אני קצת מתקשה לשמוע אותך, אז נעצור פה. אמרת דברים מאוד חשובים. תודה רבה. רמי גרינברג, ראש עיריית פתח תקווה. תודה. תודה רבה לכם. פרסומות, חברים, ועוד רגע חוזרים. חבר הכנסת שלמה קרעי כבר פה, יהיה למעניין. שלום לחבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי, הליכוד. שלום יערה, שלום לצופים. טוב, תודה לאל. אתה המורד של היום. אני לא מורד, אני חושב שזו, מכיוון שזו הצעה במקור שהיא שלי למעשה, אני הגשתי את ההצעה הזו כבר לפני מספר חודשים, ואני מגיש אותה כמעט מדי שבוע. אני זה שמוביל, אני בראש החץ של המאבק בכנופיית שלטון החוק הזו. הגשתי תלונות כנגד אסתר חיות וכנגד מנדלבליט, ופניתי למבקר המדינה, ואני בכל רעיון ומהדהד ואומר את הדברים, לא ייתכן שאבירי שלטון החוק התנהגו בכזו עמימות, בחוסר שקיפות, בהתנהלות מושחתת לכאורה על פי הפרסומים, ואני מבין... תכף נגיע לפעילות המושחתת. אני מבין את הסיעה שהחליטה שלא לתמוך בהצעה, מכיוון שלא הייתה לה התכנות לעבור. אם הייתה התכנות לעבור, בסיעת הליכוד כבר אמרנו... נו, אז מה, אז הצבעת בשביל הפופוליזם, להגיד הצבעתי? אתה אומר בעצמך לא הייתה התכנות. לא הייתה התכנות לעבור, לכן אני מבין את חברי הסיעה ואת הסיעה שהחליטה שלא לקחת חלק, אבל אני באופן אישי מרגיש שאני לא יכול, אחרי כל המאבק שאני עושה, לא יהיה לי פתחון פה. מה אני אומר? אתה נלחם ונאבק, ואתה בראש החץ של זה, וכשזה מגיע למליאה, אתה יוצא החוצה ולא משתתף. זה נראה לי קצת אבסורד, קצת פרדוקס, שאני לא יכול לחיות בתוכו. וזה גם לא קרה שום דבר, אז הצבעתי בעד. קבל עונש? אני לא יודע, יכול להיות שכן. אני מקווה שלא, כי לא, בסך הכל היה גם מהצד השני כאלה, מישהו שהצביע בעד, איתן גינסבורג, שהצביע בעד החוק. כן, אבל הם כחול לבן, אתה יודע, אנחנו באותה קואליציה, והסיכום לכאורה הוא שהם מצביעים ככה זה מה שאומרים לפחות. כן. אז אני חושב שהיה חשוב שנאמר את האמירה הזו, שאנחנו לא שוכחים, לא מוותרים. אני באתי, תראי את זה בתור נציג הסיעה שבא ואמר, אנחנו לא נעזוב את זה. אני מבינה אותך, אתה אומר, המצפון שלי לא היה רגוע אם הייתי מצביע כך. אבל, אתה יודע, יש פה אפילו קצת פופוליזם מצד ימינה. אתה יודע, אני רואה את ההתנהלות, אני לא מדברת על בצלאל סמוטריץ'. טוב, ימינה המציאו את הפופוליזם. אגב, את יודעת מי אישר להם, מי נתן חופש הצבעה על הורי אחד והורי שתיים? ימינה אחד או ימינה שתיים? מי זה שם נתן? סמוטריץ' שמנסה לגנוב קולות מהימין, או בנט שפוזל כל הזמן לשמאל ומנסה להרכיב לנו כאן ממשלה עם עתיד? אתה יודע, בצלאל סמוטריץ', באמת, הוא מוביל את המהלך הזה והוא מנסה וכו', אבל כל ההתנהלות של השיעה, זה איזושהי התנהלות פופוליסטית, כי אתה יודע, אני גם מחכה לראות שכולם ככה בחזית אחת, כולל נפתלי בנט, כולל אלת שקד, שיגידו מילה על מנדלבליט, שתופסים אותו בצוואר ותופרים אותו ככה, הוא אומר, לא אני אומרת, ואני לא רואה יותר מדי אמירות בעניין הזה, ובכל מקרה, אתה כאילו, אתה אומר, אוקיי, הם פופוליסטים, אז אני הולך עם הפופוליזם שלהם, ככה זה נשמע. לא, אז אני אומר, הם פופוליסטים, אבל בסופו של דבר אנחנו כאן בדיון רציני, עולה הצעה למליאת הכנסת להקים ועדת חקירה פרלמנטרית לבחינת השחיתות הזו. שחיתות שאני נאבק בה לאורך כל התקופה האחרונה, ואני אמשיך להיאבק, וגם הסיעה שלנו תמשיך, וברגע שתהיה התכנות, תאמיני לי שכולם יתייצבו כאיש אחד ויצביעו בעד. מתי, חבר הכנסת קרעי, מתי? כרגע אנחנו בממשלה, בכנסת, שאין לנו רוב בכנסת הזו. תגיד, אתה חושב שהציבור הימני... גם עם ימינה אנחנו עדיין רק 58. אני אשתף אותך, קודם התארח כאן עורך דין זיו מור ושוחחתי איתו בעניין הזה ושאלתי אותו את השאלה. אתה חושב שהציבור הימני שם בעניין הזה של מערכת המשפט? או שאנחנו באיזושהי בועה פוליטית תקשורתית כאן? בוודאי, אנחנו, מערכת המשפט, הסדרת הרשויות בין מערכת הרשות המחוקקת לרשות השופטת נמצאת בליבת כל דבר שאנחנו עושים כאן בכנסת. זו המסגרת. למעשה יש לנו מסגרת מעוותת, שכל דבר שאנחנו נפעל בתוך המסגרת, אם זה חוק יסוד הלאום, ואם זה חוקי יסוד להרכבת ממשלה,
הכל בסופו של דבר מתנקז לפתחו של בגץ בחוסר סמכות. בגץ בא ואומר, אני אחליט אם יש לי סמכות או אין לי סמכות. אני ששואב את כוחי מחוקי היסוד, גם יכול לפסול אותם. טוב, אנחנו חייבים לסיים, אני רק רוצה התייחסות שלך למה שנחשף לכאורה, מה שנחשף בערוץ 20, לכאורה עבירות הבנייה של נשיאת העליון אסתר חיות? כן, אני חושב שזה חמור מאוד שנחשפות, עוד שוב, אבירי שלטון החוק צריכים לנהוג בניקיון כפיים יותר מכולם, ואם הדברים האלה נכונים, אני לא מכיר את הפרטים לעומקם, אם יש עבירות בנייה חמורות שנחשפו, ובפרט לאור מה ששמעתי שבפסקי דין שלה, אסתר חיות קוראת וצועקת ואומרת להחמיר עם עונשם של אלו שמבצעים עבירות בנייה, אני חושב שצריך להיות כאן, לעשות כאן בדיקה מקיפה, ובהחלט למצות את הדין אם צריך. אתה יודע שאין מי שיבדוק בסוף. מי ישמור על השומרים? זאת השאלה הגדולה שלנו. אני שואלת אתכם, אני שואלת אתכם. אנחנו נמצאים בממשלה עם חסרי יכולת לעשות את זה. יש לנו שר משפטים. חבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי, הליכוד, אני פשוט חייבת לסיים את השידור, אז תודה רבה. אנחנו נמשיך שבוע הבא. בשמחה רבה, תודה יערה. זמן כנסת לשבוע הזה סיימנו, אנחנו נהיה כאן שוב בשבוע הבא. תודה שצפיתם, אחרינו, שרה בק.